כמה מכם מתביישים בחיוך שלכם, מחייכים בשפתיים סגורות, או בכלל נמנעים מלחייך? איך זה שדווקא בחיוך אתם הכי פחות בטוחים בעצמכם? משקיעים בפנים, בשיער, בלבוש, הכל מדויק, ואז מגיע הרגע לחייך ופתאום אתם נזכרים בשן הסדוקה, ברווח, בגוון שכבר מזמן לא בוהק. משהו שמוצר אתכם בדיוק שאתם הכי אמורים ליזור. אצלנו במרפאה אנחנו מאמינים שהחיוך שלנו זה כרטיס הביקור שלנו. לכן אנחנו מציעים לכם את מיטב האפשרויות המתקדמות על מנת להעניק לכם את החיוך שאתם חולמים עליו. החל מטיפולי הבהרה מקצועית, ציפויי קומפוזיט בעיצוב אישי, ציפויי אימקס או זרקוניה על בסיס ריקה דיגיטלית מתקדמת. אנחנו יוצרים מראה טבעי, סימטרי, מדויק, בלי תחושה מלאכותית ובלי תהליך מתיש. תוך 2 פגישות בלבד, לעתים אפילו 1, בליווי אישי של הרופאים שלנו, עד לחיוך המיוחל שלכם. אז אם אתם מרגישים שמשהו חסר בחיוך שלכם, זה הזמן לשנות את זה. אנחנו מחכים לכם כאן, במרכז לרפואת הפה והאסתטיקה של דוקטור גלפרין. אנחנו מזמינים אתכם למרפאה שלנו G Magic Touch, שתחת קורת גג אחד אתם תפגשו את כל החידושים האחרונים בתחומים של רפואת שיניים מתקדמת ואסתטיקת פנים והצוואר. ברוכים הבאים.